השם שהיום השיעור יהיה להצלחת הזוכים השנתיים בברכת רבי יעקב אבוחצירא, ברכת התניא, זכותם תגן עלינו. כל השמות הנזכרים כאן מולי יזכו לשפע, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, בזכות הלימוד בידי יום בספרי הצדיקים, הגנו עליהם, אמן ואמן. אנחנו אתמול דיברנו על העניין של עבודה שמקורה הוא פנימיות לעולם, לא יהיה בה שחיקה, ולכן צריך תמיד לזכור שכל דבר שהוא בא מתוך פנימיות, מתוך רצון פנימי לבוא ולעשות, להבין את הדבר לאשורו כמו שתכף נראה, בעצם אין בדבר הזה שחיקה. כשאדם מתחיל להתבונן בעבודת השם, והוא מתחיל להבין שזה לא בעצם עוד הייתי באיזה סרט, או בעצם עשיתי איזושהי פעולה, או עשיתי טובה לקדוש ברוך הוא שבאתי להתפלל, או נתתי ועשיתי חסד עם איזשהו בן אדם, זה נקרא עבודה שהיא בסופו של דבר תשחק. לכן כשאדם באמת רוצה, הוא מתחיל להבין פנימיות. בואו ננסה להבין קצת את הדברים לאשורם, בשביל שנוכל באמת גם להתבונן בכל דבר. אנחנו עכשיו רבותיי מתכוננים לקראת יום הכיפורים. יום כיפור אחרי שעברנו את ראש השנה, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא חתם את כולנו לחיים. נשאלת פה עכשיו שאלה רבותיי, איך בעצם האדם יבוא וישנה את עצמו? אומרים חז"ל משל למה הדבר דומה? לאדם שבעצם היה לו בקיר 100 מסמרים, ובסופו של דבר האדם הזה רצה לבוא ולהוציא את כל המסמרים. בסופו של דבר מה נשאר לו בקיר? נשאר לו בקיר חורים. עכשיו האדם שואל את עצמו, אחרי שהוצאתי את המסמרים, אחרי שתקעתי את המסמרים והוצאתי את המסמרים, איך בעצם אני בא ומתקן את החורים? זה נקרא רבותיי עבודה פנימית. אותו דבר גם כן בעבודת התשובה של האדם, אם זה לא בא מתוך פנימיות או מתוך רצון, אלא מתוך אילוץ, שמישהו אומר לו או חס ושלום מפחיד אותו, או אומר לו תשמע יש עולם הבא ויהיה לך גיהנום, למה אתה לא אומר לו שיהיה לו גן עדן? יכול להיות שיהיה לו. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, והרבה שואלים למה לא כותבים ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, כי לא רוצים לבוא ולהזכיר את מה שאין, אלא הפוך, תמיד תיתן לאדם את הרגשה טובה, את מה שיש. כשאדם עובד ככה, הוא בא מתוך פנימיות נכונה, הכלה ורצון לשינוי. אבל כל זמן שאין לו את הפנימיות הזאת, הוא לעולם לא יבין מה זה בעצם עניין של תשובה. התשובה זה פירושו דבר פנימי, קשר מאוד רגיש בינך לבין הקדוש ברוך הוא, ורק אתה והקדוש ברוך הוא יודעים בעצם מי אתה. לכן אומרים חז"ל שלעתיד לבוא קורות של אדם של ביתו באים ומעידים עליו. מי יודע ומכיר אותו? רק הקדוש ברוך הוא ואשתו. בחוץ יכול להיות שאתה ברוך השם צדיק יסוד עולם, אבל עם הקדוש ברוך הוא אל תהיה בטוח שגם שם אתה נמצא. לכן תמיד אדם צריך לחשוב איך לשנות את עצמו כל יום בדרך של תשובה. ולכן אומר הרב שכל עבודה שהיא מהשפה ולחוץ, אחרי זמן מה יהיה בשחיקה. אותו דבר, אתה מדבר עם בן אדם, אתה קובע איתו דבר מסוים, אומר לך כן כן בעזרת השם סגור, אנחנו בעזרת השם עושים את זה. הגיע הזמן, הבן אדם כמו שאומרים לא עשה את מה שצריך. טוב, קרה מקרה אחד, אוקיי, לא קרה כלום, אתה מבליג. מה קורה בפעם השני, מה קורה בפעם השלישי? אתה מתחיל כמו שאומרים לא להאמין לאותו אדם, ואז מתחיל להיווצר מצב שאתה בעצם לא תרצה לעבוד איתו. אותו דבר גם כן בבית, אתה מבטיח הרבה הבטחות, אני אבוא בשעה הזאת ואשתך מחכה ואתה לא מגיע, אני אעזור לך בעזרת השם לפני החג ואתה לא עוזר. מה קורה? נוצר מצב שאתה בעצם אומר את הדברים מהשפה ולחוץ, אבל בפנימיות שלך אתה לא מתכוון. יום אחד אשתך באה ומעמידה אותך, אתה רוצה אוכל? אתה רוצה בעזרת השם שהבית תמשיך להתקיים? אתה חייב לבוא, אתה אומר לה כן כן בעזרת השם אני אמשיך. באיזשהו שלב זה לא עוזר, ואז כמו שאמרנו המכתב הידוע מגיע, לא עלינו משאירה אותו על השולחן, ויום אחד אתה מוצא את עצמך לא עלינו במקום אחר. כל זה בעצם איפה התחיל? התחיל מדבר אחד, מדיבור ועוד דיבור שלא הבנת ועוד דיבור שלא הבנת, עד שיום אחד התחלת להבין שיש פה מציאות של פנימיות. לכן תשובה זה פנימיות, אל תעשה את הדברים מהשפה ולחוץ. אני לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא שבעצם אתה בא להתפלל, הפוך, השם עושה איתך חסד שנותן לך בכלל לפתוח סידור. כי מה הסתברות רבותיי שנגיע ליום הכיפורים והקדוש ברוך הוא בעצם יבוא ויחפר לנו על כל הקריטויות שלא עלינו בן אדם עשה? מה הסתברות שבעצם הקדוש ברוך הוא יבוא וייתן בכלל לאדם לבוא ולחבס אותו בכלל ביום הכיפורים? מה הסתברות בכלל שיהיה לך קשר לפתוח את הפה שלך בתפילה ולהגיד לקדוש ברוך הוא בכלל חטאתי? הרי לפני שבכלל נגיד חטאתי עוויתי, לפני כן כמה עורכי דינים אנחנו צריכים להביא לקדוש ברוך הוא. לכן כשאדם מתחיל להבין את עבודת התשובה, שזה פנימיות מאוד גדולה, שים רגע את כל הלימוד שלך בצד, זה לא קשור אחד לשני. הלימוד יביא אותי לידי דבקות בקדוש ברוך הוא, התפילה תביא אותי לידי דבקות, אבל מה העיקר?
איפה השכל שלי בכל העניין של התשובה, על מי אני חושב כל היום, את מי אני רוצה לרצות כל היום, על מה חשוב לי בעצם להשקיע ביום עצמו בשביל להגיע לדברים גדולים. זה נקרא עבודת התשובה, שכל יום אני חושב איך אני אעשה יותר טוב ויותר ישמח את הקדוש ברוך הוא בדברים גדולים. לכן אומר הרב יורם, למשל אדם שיש לו חממה של פרחים שהשתילים נטועים בארץ ויונקים את הכוחות שלהם מהאדמה, תמיד החממה תישאר פורחת ויפה. אבל כשאדם קונה פרחים יפים ושם אותם לכבוד שבת באגרטל, הם לא יחזיקו מעמד יותר מכמה ימים. למה? כי בעצם לא שמת אותם באדמה, אלא שמת אותם בסך הכל בתוך אגרטל. אומר הרב, מה ההבדל ביניהם? בחממה הפרחים נטועים באדמה, וכל זמן שהם נטועים באדמה יש לך ברוך השם גדילה יפה ופרחים יפים. אבל ברגע שהם נמצאים באגרטל, הם לא יונקים מהאדמה, אלא מקבלים מתוך המים את המינרלים עצמם, ולכן הם נובלים, ולכן כל דבר שאין לו שורש לא עלינו סופו להירקב. ולכן גם אנחנו, לפני שאתה רוצה לעשות פעולה, תחשוב, תשאל, שווה לי? הנה עכשיו שנה חדשה, בן אדם מקבל עצמו המון קבלות, מי אמר שזה נכון? יש לך את האפשרות לעשות את זה. אני רוצה לקבל על עצמי 10 שעות לימוד ביום. כבודו, מה עם העבודה? לא משנה, אני אזניח את העבודה, אני אזניח את הבית, אני רוצה להיות אברך כולל. מי אמר שאשתך מסכימה? מי אמר שאתה יכול? תתחיל ממה שאתה מסוגל. קח על עצמך חצי שעה ביום, שעה ביום, יפה. עכשיו, זה לא מספיק לקחת את הקבלה, בוא נראה אותך מתמיד, לא שבוע, לא שבועיים, לא חודש, כמה חודשים. אחרי כמה חודשים, שאתה מתחיל להרגיש טוב עם עצמך, תתקדם עוד טיפה, קח על עצמך עוד רבע שעה, עוד חצי שעה, ולאט לאט אחרי כמה שנים, פתאום אתה תראה את עצמך, ברוך השם, זוכה לשבת ולהיות אברך כולל. רגע, מה עם הפרנסה? הכל כבר ברוך השם מסודר, השתבח שמו, העסקים עובדים כרגיל, הכל טוב, וגם זכיתי להיות אברך חצי יום. מעבר לזה, אדם לוקח על עצמו עבודת המידות, יש לו כעס מסוים, יש לו איזושהי בעיה, לא תצליח לבוא ולחתוך את המידה ברגע אחד. תתחיל לקרוא ספרים, מה טוב במידה ומה רע במידה, ועל ידי שתבין מה טוב ורע, תבין מה אתה מרוויח ומה אתה מפסיד. ועל זה המשנה אומרת, הווה מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. לכן כל דבר שאני מבין אותו בשורש לאשורו, אני לא עושה אותו מתוך התלהבות בגלל שאחרים עושים, אני לא עושה אותו בגלל שאחרים פועלים, אלא בגלל שאני מרגיש שאני באמת רוצה קשר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא תשובה, וזה מה שיביא את האדם לידי שמחה. כשאדם מחובר לשורש, שום דבר לא יזיז אותו. ועל זה הגמרא במסכת תענית מביאה לנו מה ההבדל בין עניין של קנה סוף לבין העניין הזה של העץ ארז. מה ההבדל? שכל רוחות שבעולם לא יכולים לבוא ולעקור אותו חוץ מרוח דרומית. מה קורה עם הרוח הזאת? היא רוח חזקה מאוד, פתאום העץ ארז מהגאווה שלו, פתאום אתה רואה אותו, הוא בא ונעקר. לעומת זה אנחנו רואים שהקנה הוא בעצם בא ומתכופף, וכמה שתהיה הרוח הכי חזקה, בסופו של דבר הוא יעלה, וכמו שאומרים, ימשיך את הדרך בחזרה. ככה גם בעבודת התשובה שלנו, אל תחשוב שאתה חכם, אל תחשוב שאתה מבין, תיתן לתורה לבוא ולהשקות אותך בצורה נכונה, תפעל נכון, תרצה לעשות את הדברים, אבל תמיד תזכור, תתכופף לקדוש ברוך הוא, כי אם אתה חושב שאתה מבין ויודע, בסופו של דבר לא עלינו תבוא רוח דרומית, שזה רוח החוכמה, תעקור אותך, ואז פתאום אתה תראה שבעצם כל החיים שלך היו בדמיון אחד גדול. לכן היופי זה תמיד שאדם מתבטא לתלמידי חכמים, היופי זה שאדם מתבטא לתורה, גם אם לא הבנת, מותר להגיד טעיתי, גם אם לא הצליח לך, אין שום בעיה, יהיה לך טסט שני, לא קרה כלום. לפעמים אדם בא ואומר לעצמו, תראה, טסט רביעי, טסט חמישי, פתאום האנשים אומרים לו, שוגע, הוא לא יודע כלום. זה לא נכון, מה אתה נשבר? אז זה לא הצליח, כי 3 נקודות. עכשיו תעשה את הטסט הבא, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא נתן לך. הלאה, ראש השנה היה לך על הפנים, לא קרה כלום, עכשיו יש לך 10 ימי תשובה, תתחיל לחשוב איך אתה מקדם את עצמך. 10 ימי תשובה גם לא הלך לך, מה קורה איתך ביום הכיפורים? האם אני בעזרת השם רוצה להמשיך או לעשות, או שאני רוצה לא עלינו להתייאש וליפול בעצם מכל המדרגות. לכן כשאדם מבין דרך של תשובה שזה פנימיות, אתה צריך תמיד לזכור, וזה הכלל, אתה עומד מול אבא, אבא רוצה למחול ולסלוח, אבל תלוי איך אתה משכנע אותו, וזה כל הנקודה. אם אני בעצם בא בשכנועים נכונים
ואני באמת רוצה לעשות שינוי, ואני מראה לו דרך של תשובה נכונה, ממילא הכל נובע מתוך פנימיות נכונה, לעולם לא יהיה לי שחיקה. איך יכול להיות שאדם אומר, השבת אני שומר, שבת הבא אני לא שומר? מה אתה עושה פה משחקים? היום אני רוצה לקום לתפילה, מחר אני לא רוצה. יכול להיות שיש לך שחיקה, כי אתה מנסה לקחת על עצמך דברים גדולים. אני רוצה לקום ב4, אני רוצה לטבול במקווה, אני רוצה אחרי זה ללמוד 2 דפי גמרא לפני שאני מתחיל, אחרי שסיימתי, אני רוצה להגיע וכו'. יכול להיות שאתה תצליח, אבל עם הזמן יכול להיות שאתה גם תשחק. אתה יודע למה? כי אם אתה הולך לישון בשעה 7 בערב, אז אתה תצליח לקום בשעה 4. אבל אם אתה הולך לישון בשעה 2, אז בטוח לא תצליח לקום ב4. ואז מה קורה? אדם גורר וגורר, ובסופו של דבר לא עלינו, נופל מכל הדברים. ולכן תמיד צריך לזכור שיצר הרע עובד בשיטת העכביש. מה זה שיטת העכביש? הוא תמיד מחכה לך בפינה ורוצה לראות אותך. הוא עובד בצורה מאוד סבלנית, הוא מנסה לגלות את הנקודות תורפה שלך, הוא יודע בדיוק מי אתה, והוא פועל תמיד בשביל להפיל אותך בנקודות שכביכול קשה לך. לכן תשאל אותו, כבודו, אולי גם איתך נעבוד בשיטת העכביש, ואז מה יקרה? תיתן לו כמו שאומרים, לעשות את הדברים. אל תתרגש ממה שקרה. גם אם לא קמת ורצית, הכל בסדר. גם אם זה לא עבד ולא הצליח, ישתבח שמו. אבא, אני יודע שאני רציתי, אבל באמת רציתי. הנה שמתי שעון מעורר, הנה רציתי לעשות את הדברים, הנה באמת הגעתי לראש השנה, ונפלתי בכעס, וקרה מה שקרה, לא קרה כלום. עכשיו תתחיל דרך חדשה ותגיע איתה לתשובה. לכן אומר לנו הרב יורם, שבעל התניא רוצה להסביר לנו פה דבר מדהים, שכל דבר שיש ליהודי שורש והוא אינו תלוש, הוא קרוב אליך, כי יהודי יש בו אמת, וזה מה שכתוב בנביא, ואנוכי נטעתיך סורק כולו זרע אמת. זאת אומרת, יהודי הוא בעצם בבחינת גפן פוריה. כל יהודי הוא נטייה, אבל כשיהודי מאבד את השורש שלו, מה זה את השורש שלו? אין לו שבת, אין לו קשר ליהדות, הוא בעצם עושה מה בא לו. במצב כזה, ברגע שהוא איבד את השורש, לא עלינו, הפסיד את עצמו מכל העניינים. לכן התוצאה היא שכל דבר שנהיה אצלו, זה נהפך להיות שטחי. לכן יש הרבה אנשים, אני רוצה לסיים את הש"ס, אני אסיים אותו בגרסה. אני רוצה ברוך השם לסיים שולחן ערוך, אני אסיים אותו בגרסה. אז סיימת אותו בגרסה, מה זה יעזור לך? מה אנחנו פה גורסים? אלא אדם צריך לדעת, אתה רוצה לסיים את השולחן ערוך, אין בעיה, תלמד אותו כמה פעמים, אחרי זה תעבור לגרסה, וככה תזכור את מרן. אתה עברת ברוך השם על הש"ס כמה פעמים, עכשיו תעבור על זה בגרסה, וככה תוכל לזכור לפחות את הדפים, אבל לפחות שיהיה לי את השורשים, שמתוך זה בעצם זה יגיע לדבר נכון. לכן כל דבר שהוא שטחי בתפילה, אתה לא מרגיש משהו, תחשוב למה ככה אני מרגיש, למה אני יוצא מהתפילה ואני לא שמח, למה אני בכלל יוצא מהתפילה ואני בכלל לא מרגיש שהתפללתי, למה אני בעצם עושה פעולה ואני שומר שבת ואני מרגיש שטחי, למה הקשר של ביני לבין אשתי הוא קשר שטחי? שטחי זה פירושו שברוך השם זה טכני, אז אני בא לתפילה, אז אני בא הביתה, אז אני עוזר לה קצת עם הילדים. איפה הרגש בינך לבינה? איפה הרגש בינך לבין השם יתברך? לכן הרבה אנשים קוראים לזה התבודדות, ואתה תקרא לזה התבוננות. תתחיל להתבונן כמה השם טוב איתך, ממילא תחזיר לו במילים, כמה אתה בריבונו של עולם עושה בשבילי, כמה אני מוכן להחזיר לך. זה נקרא קשר, שגם אם האדם כשל, לא קרה כלום, עדיין הקשר הרגשי תמיד יעבוד אצלו. לכן לא בשביל זה באנו לעולם הזה, כל אחד והסבל שלו, ואם בסוף כשהוא יגיע לעולם העליון הוא ימצא אצלו 0 מעשים, גם הפסיד העולם הזה וגם הפסיד העולם הבא. מפה מה אנחנו רבותיי רואים, וזה הנקודה שאנחנו צריכים תמיד לזכור, אם אדם לא מפתח קשר אמיתי, אז חס ושלום יהיה לו בעיה, גם עולם הזה וגם לא עלינו עולם הבא. לכן כשאדם חושב נכון ורוצה נכון, גם הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא ייתן לו תמיד את הכיוון הנכון ויביא אותו לדרך של תשובה אמיתית. לכן תשובה זה קשר אמיתי ביני לבין השם יתברך. טוב, אנחנו רבותיי ממשיכים בתורה. כתוב ויאמר אדוני אל משה, הן קרבו ימיך למות, קרא את יהושע והתייצבו באוהל מועד ועצבנו, וילך משה ויהושע והתייצבו באוהל מועד. זאת אומרת, אנחנו רואים שקרב קיצו של משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו תביא גם את יהושע שהוא בעצם הממשיך שלך, ומה שתעשו והתייצבו באוהל מועד. אומר רבי יעקב אבוחצירא,
זכותו יגן עלינו, מובא במדרש, אמר לו משה, ריבונו של עולם, אחר כל אותו הכבוד ואותה גבורה שראו עיניי, אני מת? זאת אומרת, לכאורה, משה רבנו מה מנסה להבין? איך יכול להיות שאחרי שהגעתי למדרגה כל כך גבוהה, לא מתוך גאווה חס ושלום, אלא מתוך אמת, הגעתי למקומות כל כך גבוהים, איך יכול להיות שאני הולך ונפטר מן העולם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, מי גבר יחיה ולא יראה מוות? מי גבר כאברהם שירד לכבשן האש וניצל אחר כך ויגבע וימות אברהם? מי גבר כיצחק שפשט צווארו על המזבח ואחר כך מה כתוב? הנה זקנתי ולא ידעתי יום מותי? מי גבר כיעקב שנפגש עם המלאך ואחר כך ויקרבו ימי ישראל למות? מי גבר כמשה שדיבר עם בוראו פנים פנים ואחר כך מה כתוב? הן קרבו ימיך למות. ואם כן, רבותיי, צריך להבין, הרי לכאורה מה, משה רבנו לא ראה את אברהם שנפטר, לא ראה את יצחק, את יעקב, אז לכאורה מה היה הווה אמינא של משה רבנו? וכי יש מציאות שאדם לא יתפטר מן העולם? נכון שראית פנים בפנים, לכאורה כמובן לא בשכל שאנחנו מבינים, אבל ברעיון, מה בעצם היה הווה אמינא של משה רבנו? וגם התשובה שהקדוש ברוך הוא בעצם בא ואמר לו, גם כן צריכה ביאור, כי הרי משה רבנו טען מצד הגדולתו ורומתו והשגתו, שהשיג מה שלא השיג בעצם שום נברא. ואם כן, צריך להבין ככה, כי תכלית עבודת הצדיקים בעולם היא לעלות מים נוקבים. הכוונה היא לקחת את התחתונים, שזה החומר, לעלות אותו למעלה, ולברר בעצם את ניצוצות הקדושה מבין הקליפות. וככל שהם גדולים בחייהם, יותר במיתתם, כי בשעת המיטה הם מסגלים מעלות רמות, ומסוגלים לעלות ניצוצות בעצם שלא היו לפני כן. לכן משה רבנו בדרגתו הנשגבת העלה ניצוצות קדושים, באופן שאין נברא מסוגל לה, וממצרים שהייתה מקור הטומאה, הוציא את בני ישראל בבחינת יד רמה, וזה מה שכתוב, וינצלו את מצרים. אומר רבנו הארי זכותו יגן עלינו, שהוציאו כל הניצוצות שנטמעו בטומאת מצרים. זאת אומרת, מסביר לנו הארי הקדוש זכותו יגן עלינו, שכל מה שמשה רבנו עשה, הוא הוציא את כל מצולות מצרים, ויהפוך אותה בעצם לדגה שאין בה כלום. ולכן טען לפני הקדוש ברוך הוא משה רבנו, אחר כל אותו הכבוד באותה הגבורה, הרי העליתי את המים הנוקבים, שכן הכבוד הגדולה בגימטריה מן, אני מת, איך יכול להיות? אני באתי ותיקנתי את הכל. אז לא בגלל שכביכול אברהם אבינו עשה ובעצם נפטר, זה אני יודע, גם יעקב, גם יצחק אני יודע, אבל אני בגלל שהעליתי כבר את כל המים נוקבים, תיקנתי את עצמי, ממילא אין לי בכלל מה לעלות לעולם העליון. ועל זה בעצם בא ואמר לו, מגבר יחיה ולא יראה מוות. מה הכוונה? לא כתוב מי איש יחיה, מי אדם ימות, אלא מי גבר יחיה, להורות על העלאת מים הנוקבים הם הגבורות, כי אי אפשר לעלות מן בשעה שיחיה ולא יראה מוות. זאת אומרת, אתה חייב להגיע למצב שתיקנת בחיי חיותך, אבל מעבר לזה אתה צריך להשלים אותם גם אחרי מותך. וזה מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, שאפילו אבות הקדושים שחיו במסירות נפש שלמה, אף על פי כן לא היו יכולים להשלים עבודתם זולת במיתתם. על פי זה מובן למה צדיקים במיתתם קרויים חיים. למה כשאדם בעצם נפטר יש לו אפשרות לעלות יותר? כי אומר הרב שהמים הנוקבים שיעלו בשעת הסתלקותו של משה רבנו אין שיעור וערך להם. מפה מובן גם מה שבעצם שאליהו הנביא אמר לאלישע, אם תראה אותי אתה תגיע פי 2. כי ברגע שאנחנו רואים מפה שהמיטה של האדם, שברגע שהוא הצליח להעלות אותה את הדברים בחיי חיותו והגיע למדרגה הגבוהה ביותר, מפה אנחנו רואים שברגע שהוא נפטר יש לו עדיין תיקון. יוצא שגם הפטירה היא חלק מהתיקון של האדם. וכל שכן הצדיקים, אפילו שהם הגיעו למדרגות הגבוהות ביותר, עדיין הם צריכים לתקן גם במיתתם, והשם יזכה אותנו. חזק וברוך.